עכשיו, לכל מי שמגנה בדוגמניות המושלמות שאנחנו רגילים לראות בכל מקום, יכול להיות שלדוגמניות עצמן יש פחות ביטחון עצמי ממה שהייתם מצפים שיהיה להן. תקרית משונה קרתה לצוות שלנו שהוזמן לתעד צילומי הלבשה תחתונה בכיכובה של אסתי גינזבורג, תראו. אסתי גינזבורג היא דוגמנית מבוקשת שמתפרנסת מקמפיינים יוקרתיים. עסקת החבילה ברורה, התקשורת נהנית להציג נשים ידועות ויפות, הצופות רואות את הגוף המושלם ומקוות שגם עליהם זה ייראה ככה. למה במקרה של אסתי העסק מסתבך? רשת גו אנדר ששכרה את אסתי כפרזנטורית הזמינה אותנו לצלם אותה, אבל ברגע האמת זה מה שקורה. לא, מה זה? אנחנו כמובן מכבדים את בקשתה ומפסיקים יד לצלם. אסתי מנסה להסביר. למה את לא מוכנה שלצלם אותך בהלבשה התחתונה? כי לא בא לי לחשוב אם יברח לי משהו או יצא לי משהו או כל דקה להיות בלחץ. אבל לא כדאי להתאמם, זה קצת כמו לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. זו לא הפעם הראשונה שאסתי מדגמנת הלבשה תחתונה, זו העבודה שלה. היא גם יודעת שהקמפיין מלווה בסיקור תקשורתי, אחרת היו בוחרים בדוגמנית אנונימית עם גוף מושלם שהייתה עולה לרשת האופנה הרבה הרבה פחות. הבעיה היא שגם אסתי, שהרשימה את התקשורת כשיצא בעבר נגד חוקי הערבה והפוטושופ של עולם האופנה, רוצה בסופו של דבר להיראות מושלמת בכל חשיפה. זה יש כאן, לא ראיתי את זה. ריקשת על זה כאילו? לא. אתה עושה לי קלוז על ה... איזה שבוע לפני אני קצת יותר שומרת. הורדתי את הדברים הכי גרועים, רק לשבוע. בקיצור, את אוכלת רק חסה. ממש לא. ממש ממש לא. אין לי בעיה לא לאכול פחמימות, אבל לאכול רק חסות, אני לא רוצה את זה פשוט. כאילו, אין לי שום רצון בעולם. כלומר, הרצון שלי לראות טוב הוא לא כל כך חזק, שאני מוכנה לגרום לעצמי כל כך לסבול. קודם כל, היא כמובן צודקת בעניין הזה. אנחנו נדגיש שבאנו כי הוזמנו, אבל חייב להגיד שגם, נגיד, גם אני לא הייתי רוצה שהצוות שלנו יתעד את צילומי ההלבשה התחתונה שלי. מה אפשר לעשות? כן, רק שאתה לא מדגמן הלבשה תחתונה לפרנסתך, וזה בדיוק ההבדל. אל תהי בטוחה, יש על הקופסאות של התחתונים, נגיד, שכמונים, יש את אלה שלא רואים את הפרצוף שלהם, רק את הריבועים. אל תהי בטוחה. לא, אני דווקא די בטוחה. אל תהי בטוחה. בסדר. סבבה. היא בטוחה. עוד מעט אפרופו לי גרינר מראה איך באמת עושים את זה.